אני לא יודע, אני לא יודע. רציתי ללכת למקום שאף פעם לא הייתי. הרבה פעמים אני חוזר לאותם מקומות ממש יפות, אבל לא יודע. הפעם נסעתי למקום חדש. כבר מההתחלה היה קשה. ואנשי סדום רעים וחטאים לאדוני מאוד. Now the people of Sodom were wicked and sinful towards the Lord exceedingly. ידעתי את זה, אבל לא יודע. אפילו השלט מזהיר להיזהר. הרי אני קורא אנגלית, look out, זה להיזהר. עד היום מה שמוביל אנשי סדום זה אותו דבר, אהבת ממון. סוחטים מינרלים ממים שאפילו דג לא מצליח לחיות פה. גם ההכנסות האורחים שלהם זה שדה מוקשים. בכל זאת, הלכתי קצת על המסלולים, צלמתי קצת, היו גם מראות די מפחידות בדרך. קצת תקווה גם. If there's coke here, there's got to be a bait chabad somewhere. אחרי שמצאתי רק חמור, החלטתי לנסוע לעוד מקום שאף פעם לא הייתי.